בואו להכין איתי אוכל לבוסה. רגע, חיים שלי. קודם מוציאים. יש לה חלב כזה, אבל רגע, איפה? הנה זה. עכשיו אני אעשה לו. עושים את זה. ככה אני עושה כל בוקר, כל ערב. ואתם יודעים שביום שני אלה תבוא אליי, יש לה קייטנה, אני לא הולכת לקייטנה כל הזמן, אז כאילו היא תתקשר אליי אחרי בית ספר, היא כזה קצת תתקדם לבית שלי כי אני גרה ליד בית ספר, וגם אני קצת תתקדם ואחר כך נפגוש ונמשיך ללכת. עכשיו חיים שלי. טוב, לוקחים, זה היה כזה, היו שם בתוך חתיכות תזימה כאילו כזה, רגע, איפה את שלה? זה היה כאילו עם זה, ואחר כך היא עשתה שזה יהיה יותר רך, כי עדיין לא יכולה ככה לעשות. טוב. למה אני מריחה? אבל זה יותר טוב כזה. שס. היא כבר, רגע. מים, איפה מים? הנה מים. אני רגע חייבת לשים מים. אנחנו חייבים עכשיו לשים במיקרוגל ולעשות ל10 דקות, זה כאילו סתכלו. כשיהיה 20 אז לעצור. רגע, אני אעשה למהירות. טוב, שמתי רגע. מים. רגע. חיים שלי, רגע. אולי עוד קצת מים. ממש קצת. זהו. מערבבים. זהו, בואי לאכול. רגע, אני מספרת לכם משהו עליה. לימדנו אותה כאילו ללכת לשירותים שלה, ועכשיו היא יודעת. גם מפעם כשהיא אכלה אוכל, אז היא שמה את היד שלה בתוך האוכל, אבל עכשיו היא לא שמה. זהו, ביי.